גבירותיי ורבותיי, הגענו למצעד הגאווה, אמצע בוגרשוב, קיץ, בנות, בנים, סטרייטים, סטרייטיות וגם הומואים וגם קצת לסביות. תגידי, איך אני יכול לדעת בוודאות שאני לא הומו? שאתה לא הומו? כן. נראה לי שאי אפשר לדעת כזה דבר. בוודאות צריך לנסות. צריך לנסות. בוא נבדוק את העניין. קח איתך רדבול שאין לך כנפיים. איזה מוזיקה. למה רק לגייז יש מוזיקה כזאת? למה אנחנו הסטרייטים דופקים אותנו עם מיינסטרים זול ומעופש? למה אני מקנה בקהילה ההומוסקסואלית וכשאני נתקע זה בברזלים? כן, בטח שאפשר לראיין אותי. איך אני יכול לדעת הכי בוודאות שאני לא גיי? אתה ספציפית? כן. אין דבר כזה לדעת שאתה לא גיי. היום כל 4 גברים בתל אביב הומואים. לא יודע. זה עושה לך את זה לקבל בתחת? אף פעם לא ניסיתי. אין דבר כזה, כולם הומואים. אתה פשוט יודע את זה, אין לזה תשובה. שאתה לא גיי? אתה אוהב למצות? סתם, איך אני מדבר? יש לי גיידר, you're gay honey. מה זה? איך אני יודע שאני לא גיי? אבל אתה גיי. איך אתה יודע? כי רואים עליך. אתה גם מדבר כמו הומו. אתה גם נראה כמו הומו. אתה לא מתיר לי הרבה ברירות. לא. אתה הומו. אם אתה הומו, תתוודה בזה שאתה הומו ואל תתבייש מאף אחד. כי באמת, שים קצוץ על העולם ואתה הומו, תשאר מה שאתה ואל תתבייש בזה. אתה הומו? אני הומו גאה מאשקלון. אתה הומו? אני הומו מתחנגל ראשי בתל אביב. יש לי בן זוג 7 שנים ואני גאה להיות הומו. תגיד לי, אתה מזיין כמו שאתה מדבר? אני מזיין כמו שאני מדבר. מהר וחזק? ומה שלם לא נתן לי בגובה נתן לי למטה, אז תחשוב פעמיים. To give my ass a massage. I've never thought about giving my ass a massage. It's the best even if you're not fucking an ass massage. Wow. Hey, you're always sitting on your ass and no one is giving your ass a massage. It's the best thing you can do. נראה לך הומו? הכי מתהפך בעולם, מה? לא? ביי. שאני לא אתהפך עליך. רגע, סליחה שנייה. היא, לדעתך לסבית או סטרייטית? סטרייטית. אתם יכולות לשאת במוחכן שלא תקבלו בולבול בחייכן? כן, יש לי את כל מה שאני צריכה בה. יש לנו אחלה אצבעות ואחלה דילדואים בבית. לא צריך זין, כאילו. אוי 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 אוי. אוף, תקשיבו, אני... בלבלתם אותי לגמרי. הקיצר, אני רוצה להיות לסבית. אני נמשך אליי? לא. למה לא? כאילו מן, אתה אומר לי שאני הומו. כי אתה הומו נשי ואני אוהב הומואים גבריים. כפרה עליכן. רק רגע, מי הפסיבי מי האקטיבי? הוא הפסיבי ואני האקטיבי. איזה חמודים יאללה. ביי חבר'ה, תהנו, אתם נהדרים. צ'או. היי, למה אצלנו, אצל הסטרייטים את השמחה הזאת? למה לא תראה גבר עם אישה הולכים ככה בגאווה, מנפנפים בזוגיות שלהם ובסטרייטיות שלהם? אולי סוף סוף נעשה מצעד גם לסטרייטים. גם אנחנו רוצים להיות הומואים לפעמים. צריך לדעת, אתה הומו או לא הומו? מה זה משנה? אני אישית הומו. איך אתה יודע? אני נמשך לבנים. אתה נמשך אליי? אליך ספציפית לא. למה? כי הבחור לא נאה בעיניי. אני בחור לא נאה? בעיניי? אחי, כאילו... אני יוצא כאן מרוסק. כאילו, לא מספיק שהם חושבים שאני גיי, הם לא נמשכים אליי. אז מה הקטע? לא רוצה להיות גיי.